הקהילה הלהט"בית. אתם מתועבים, יש זכות לצעוק. הם בעצם ארגון טרור. מה זה 200 כיתות, רק 15 הרוגים? אנחנו רוצים 15 כיתות עם 2,000 הרוגים! כמה זה? אנחנו נעשה פה הרבה קניות נראה לי בזמן הקרוב. הרבה קניות. לתת פיצה לכל חייל. החיילים כל כך מתלהבים שכל ערבי עומדים שלושה חיילים, ואני צריך לתת שלוש פיצות על ערבי אחד.